ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם, אנחנו נדבר מעט בעניין ליל הסדר. הלילה הגדול הזה שאנחנו נמצאים קרוב מאוד אליו, שבת הקרובה, בדיקת חמץ ביום חמישי בלילה, יום שישי ערב פסח, שבת בפסח. רבן גמליאל היה אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הם פסח מצא ומרו. צריך לדעת שהניסיון הגדול ביותר שהיה זה הניסיון של פסח. אין חצי מאמין, אין 50% דתי. אדם שאומר, אני מאמין, אבל כך וכך, אבל אני לא בטוח, אני... אם יקרה כך, אני אאמין. אם יקרה אחרת, אני לא אאמין. אז הוא לא מאמין. הוא בא לנסות את עם ישראל, הוא מנסה אותם באחד הניסיונות הקשים ביותר שיכולים להיות. האלוקים של מצרים באותם ימים היה הכבש. אם נדמיין איזה פירמידה, היררכיה, אז יש את האלוקים של מצרים, ותחתם, תחתיו יש את פרעה, וכל החרטומים והחכמים של מצרים. מתחת לפרעה נמצאים כל השרים של פרעה, חברי הכנסת של פרעה, היועצים, השופטים, הבכירים, מתחתם נמצא העם המצרי. מתחת העם המצרי נמצאים הדומם, החי, הצומח, הבהמות, החיות. מתחתם, חוץ מכבודכם, השקצים והרמסים, הדבר הנמוך ביותר שהיה במצרים זה היה יהודי. לא היה דבר שפל יותר מעם ישראל. יש תיאור שתיאר לי איזה ניצול שואה, שהם הגיעו בפולין במהלך צעדות המוות. הגרמנים ידעו שהמלחמה עומדת להיגמר, ולקחו את כולם והתחילו להתרחק מהם מהמחנות לפני שיגיעו בעלות הברית. הוא אומר, אנחנו עמדנו ליד איזה שדה, שדה של קוצים. ומרוב רעב, תלשנו עשבים והתחלנו לאכול אותם. זה לא היה חיטה ולא שעורה ולא כוסמת ולא דוחן ולא שיבולת שועל. עשבי פר. אז הגיעו חקלאים פולניים והתחילו לצעוק עלינו, תתביישו לכם. זה האוכל של הבהמות שלנו, תפסיקו לאכול, מה אתם עושים? וכמובן, העירו לגרמנים שיעיפו אותנו משם. הוא אומר, היכו אותנו מכות מוות, והחקלאים הפולנים צעקו עלינו. לא מדבר על החקלאים האוקראינים, מה שעשו לעם ישראל, מדבר עכשיו על פולנים. תעופו מכאן. יהודי באותם רגעים הרגיש, אני אפילו פחות מהבהמות של הפולנים בפולניה. יהודי במצרים מרגיש שהוא פחות מהשקצים, מהרמסים, מכל דבר שיש. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אתה תיקח את האלוקים של מצרים. ותיקח את האלוקים של מצרים, שזה הדבר לכאורה הגדול ביותר ממצרים. בחודש, חודש ניסן שסימנו תלה, ביום שהוא הירח מלא, אתה תעשה אותו על האש, ואתה תאכל אותו, ואפילו עצם לא תשברו בו, ראשו על קרעה ועל קרבו, וככה תאכלו אותו, ולפני זה, ארבעה ימים תקשור אותו על קרעי המיטה. זה האלוקים של מצרים. רוב עם ישראל לא יכל לעשות את זה. מי שיסתכל, פרשת בשלח, והחמושים עלו ישראל, חמושים זה חמישית יצאו. בארבע חמישיות מתו מכת החושך. ארבע חמישיות מעם ישראל לא היה בהם את הכוח לעשות את הדבר הזה. לכן אומר רבן גמליאל, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח מצא ומרו. פסח זה הדבר הראשון. זה קורבן הפסח. זה קורבן הפסח. זה היה ניסיון קשה מאוד. ובשביל לעשות שפטים באלוקי מצרים, תודה רבה, בשביל לעשות שפטים באלוקי מצרים, צריך להרגיל את היהודים גם לצחוק על אלוקי מצרים.
אני רוצה לקרוא יחד איתכם את הפיוט הנפלא שקוראים אותו בסוף ההגדה. פיוט שנקרא חד גדיה. האמת, אפשר גם תוך כדי הארוחה, תוך כדי הסעודה, לספר את הפיוט הזה, אפשר תוך כדי השירים ששרים, שירי שבת ושירי חג, גם לשיר מעט מהפיוט הזה, ובואו נדבר בעניין. אני ראיתי לפרש, חד גדיה זה בעצם ויכוח בין ילד יהודי לילד מצרי בנושא האלוקות. מי אלוקים שברא את העולם? עומד הילד המצרי ואומר ליהודי, יהודי יקר, האלוקים של מצרים, האלוקים של כל העולם, זה הגדי, מה אתה לא רואה? עד היום דרך אגב מצאו שרידים במצרים של רחובות רחובות עם פסלים של כבשים, פסלים של גדיים. זה היה האלוקים שלהם. הם היו עובדים את האלוקותה הזאת, זה הייתה עבודה זרה במצרים. זה מה שנאמר, הוא באלוהם עשה שבטים. עשה בהם שבטים, עשה באלוהם. זה הדבר הזה. עכשיו, עומד הילד המצרי ואומר ליהודי, האלוקים שלנו זה חד גדיה, זה גדי קטן. עומד היהודי ואומר למצרי, לא, האלוקים זה הקדוש ברוך הוא. ושניהם מתחילים להתווכח מי האלוקים. אז עומד הילד היהודי למצרי, אין בעיה. לפי שיטתך שיהיה אלוקים סגדי, חד גדיה, דזבינה הבא, בתרי זוזה, חד גדיה. אבא שלי יכול ללכת לשוק ולקנות את האלוקים שלך בשני זוזים. אז מה, אלוקים אפשר לקנות בכסף? עומד הילד המצרי ואומר, אני לא מתווכח, האלוקים הזה קונים אותו בכסף, אבל זה האלוקים. אומר לו, אין בעיה, לשיטתך אם זה האלוקים, והוא גדול וגיבור וחזק ועושה מופתים ונפלאות, אז לפני שאתה עובד כבשים, בוא נעבוד חתולים. ואתה שומרה ואכלה לגדיה דזבי נבא בתרי זוזל, אולי נעבוד חתולים. החתול הרבה יותר חזק מגדי, והיה אלוקים במצרים של חתולים. היה שפטים של חתולים, היו עובדים חתולים, עבר ביניהם חתול שחור, היו מסכות של חתולים, היו מחזיקים בחתולים. יש שרידים דרך אגב. תסתכלו, יש בספר של הרב זמיר כהן, של ארכיאולוגיה תנכית, ומופיע שם בפירמידות, שמצאו שם פסלים בצורת חתולים. זה החתולים, האלוקים של מצרים. אז לפי שיטתך, אז בוא נעבוד חתולים. עומד הילד המצרי ואומר, טוב, אז בוא נעבוד חתולים, אבל שנייה לפני שאתה עובד חתולים. ואתה כלבה ונשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבי נבא בתרי זוזה. אבל אם אתה כבר לפי השיטה הזאת, שמי שחזק יותר, אז אולי נעבוד כלבים. גם כלב הוא חזק. וגם בכלב היה אלוקות. עד היום דרך אגב, יש אנשים שסוגדים לכלבים שלהם. אוהבים כלבים יותר מבני אדם. אצלנו בשכונת רמות בירושלים, היו צריכים להקצות שטח לאחת הישיבות בירושלים. אבל אחר כך הודיעו בעירייה, לא, מה לעשות, יש המון חברי עירייה שלחצו ולחצו ולחצו, וזה הולך להיות גן לכלבים. אתה מגיע לשם היום, לכלבים. ומגיעים לך פרסומות שהאדם והכלב זה אותו דבר, הוא לחצות אחרי הכלב שלו ולעוף את הכלב שלו, אתה מכיר את הבדיחה. שפעם אישה אחת הלכה לחנות ממכר לבגדי בעלי חיים, בגדים של כלבים, ואמרה למוכר שמה, אני רוצה כלב שלי, תביא לו עפודה יפה בצבע סגול. יש לי כלב מיוחד מאוד, צריך עפודה בצבע סגול. אמר, בסדר. הביא לה עפודה, אמרה לו, זה קטן עליו. מה הגודל שלו? סימנה לו, זה כלב כזה, תביא לו. הביא לו סגול, סוף סוף מצא לה. סגול זה לא מתאים, זה לא אופנתי, תביא לו אדום. הביא לה אדום, אמר, לא, אדום לא מתאים, לא. תביא לו צבע יותר נועז, יש לך אולי צבעי הקשת? הלך, הביא לה צבעי הקשת. אמרה, לא, תביא יותר גדול. עד שכעס אותו בעל בית, אמר, את יודעת מה, תביא את הכלב ונמדוד לו מה יותר מתאים לו. אמרה לו, מה השתגעת? זה מסיבת הפתעה, זה מסיבת הפתעה, נראה לך, אני אביא את הכלב ככה. אם אמר לו הילד היהודי למצרי, אם אתה כבר, אז בוא נעבוד לכלבים. טוב, אז בוא נעבוד כלבים. שנייה, אבל לפני הכלבים.
ואתה חוטרה והיכה לכלבה, דנשך לשונך, דאכלה לגדיה, דזבי נבא בתרי זוזה. אבל אם אתה כבר רוצה לעבוד לכלבים, יש משהו הרבה יותר חזק מכלבים, מקלות. אולי נעבוד לעץ? אולי נעבוד עץ? העץ הזה אפשר לתת מכה לכלב, הוא יותר חזק מכלב. אמר לו, טוב, בוא נעבוד לעץ. ואל תתפלאו, צופים יקרים. יש עבודה זרה שעובדים לעץ. הנביא ישעיהו צוחק עליהם. איך אתם לוקחים עץ? חצי מהעץ לוקחים אותו ומבשלים ומתחממים ואומרים מאה חמותי. וחצי מהעץ אתם לוקחים בלוק של עץ ועושים פסלים, עושים צלבים, שתי וערב, טו-טו-טו-טו, נושקים עץ, מתפללים לעץ. מלא אנשים, אנושות שלמה עובדת לעבודה זרה, לעצים. אז לפי שיטתך, אז בוא נעבוד לעצים. אומר לו, טוב, אז בוא נעבוד עצים. שנייה, אבל לפני העצים. בוא נעבוד האש. אש יותר חזקה מעץ. ואתה נורה ושרף לחוטרה, דעיקה לכלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבי נבא בתרי זוזה. אולי נעבוד לאש. אש, יש לה כוח, יש לה עוצמות. אני פעם קראתי איזה ספר של אינדיאנים שכתבו, שהם, המנהג שלהם, להגיע להרי געש, ובלוע של ההר געש לזרוק את אחד הילדים שלהם. מי שיראה דבר כזה יגיד, הם טורפים לגמרי, זה לא דבר של מה בכך. בירושלים יש את גיא בן הינום, ליד ברכת הסולטן. הנביא ירמיהו עמד וניסה להוכיח את עם ישראל, שהיו לוקחים מדורות מדורות של אש, ונותנים לילדים לרוץ בתוך המדורות, ומי שאחזה בו אש, היו צריכים להקריב אותו, זה, זה עבודת המולך, שם בגיא בן הינום. אז אם כבר, אז בוא נעבוד לאש. טוב, אז בוא נעבוד לאש, נהיה רגע לפני האש. ואתה מיה וחיבה לנורה, דשרף לחוטרה, דעיקה לכלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבי נבא בתרי זוזה. אולי נעבוד למים, המים חזקים יותר מאש. כמה שהאש הזו אימתנית, וכמה שהאש הזו שורפת, והיא בעלת כוח, אבל המים חזקים יותר. אולי נעבוד למים? אל תתפלו, עד היום יש עבודה זרה למים. וזה כל האלוקות, זה כל עבודה זרה שיש עליה אדמות. יש את הגנגס, פודים עובדים לשם. יש שיטפונות, סופות, טייפונים, צונמים. אנשים עובדים. אז אולי נעבוד? טוב, אז בוא נעבוד למים, אבל שנייה לפני המים. ואתה תורה ושתה למיה. דחיבה לנורה, דשרף לחוטרה, דעיקה לכלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, דזבי נבא בתרי זוזה. אז אולי נעבוד למים, אולי נעבוד לפרות, פרות שותות את המים, הן חזקות יותר ממים. וגם פרות עובדים עבודה זרה לפרות. יש אנשים עובדים עבודה זרה לבשר, לאכילה, לבהמות, חוויות גסטרונומיות, אוכלים ואוכלים, נהנים מהאכילה, בעוד ומשתחווים לפרות. יש אנשים שכל עולם התוכן שלהם זה עוד ארוחה ועוד ארוחה, ועוד בהמיות ועוד בהמיות. אז בוא נעבוד בהמיות. אתה קו לפני הבהמיות. ואתה לשוחט ושחט לתורה. אולי נעבוד בני אדם? כמה אנשים עובדים בני אדם? אלה הון, אלה שלטון, אלה ממון, מנהיגים, פוליטיקאים, שרים, חברי כנסת, נשיאים, מלכים, ראשי ממשלה. כמה אנשים עובדים בני אדם. הוא כתב הודעה ולא שלחו לו לייק, הוא נפגע. גיסתו לא באה לברית מילה, אני אין לי גיסה. חמיב אמר לו ככה, נפגע ממנו. אנשים אמרו עליו ככה, לא רוצה לדבר איתם. הבוס לא חייך אליו בבוקר, הוא לא ישן כל הלילה. ערב שבת הוא התקשר לבוס, הוא לא ענה לו, עשה לו שבת שחורה. למה? ולמה הוא לא חזר אליי? כמה אנשים עובדים בני אדם. כמה אנשים מתרגשים מבני אדם, אני אעשה השתדלות כזו והשתדלות כזו, ושולחים הודעות ונעשה כך או נעשה כך, וכמה אנשים נותנים כוח לבני אדם. דוד המלך ששימי בן גרה מקלל אותו, דוד המלך אומר שקט, האלוקים אמר לו קלל, בני אדם עם שום דבר, בני אדם עם שליחים של הקדוש ברוך הוא, ואתה שוחט ושחט לתורה, אז בוא נעבוד, עומד הילד היהודי לילד המצרי, לפי שיטתך, שהכבש יש בו כוח, אז בוא נעבוד בני אדם, הם חזקים יותר. אז בוא נעבוד בני אדם, שנייה מלפני בני אדם. ואתה מלאך המוות,
ושחט לשוחט, דשחט לתורה, דשתה למאיה, דקיבה לנורה, דשרף לחוטרה, דעיקה לכלבה, דנשך לשון רע, דאכלה לגדיה, דזה בנבא בתרי זוזה. אולי נעבוד מלאכים, אולי נעבוד מזלות, אולי נעבוד שדים, אולי נעבוד כל מיני דמויות רוחניות, מציאות רוחנית. הוא אומר לו, לא, זה שום דבר. זה שום דבר, כי כולם שליחים של הקדוש ברוך הוא. כשום מלאך לא יכול לפגוע באדם. אדם עצמו ראה יעקב אבינו סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. ישראל הם מעל המזל. ישראל יכולים לשנות את כל הטבע. אז מה נשאר לנו? רק לעבוד הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא זה שהיכה את מלאך המוות, שהיכה את השוחט, ששחט את השור, ששתה את המים בסוף, שאכלה לגדיה דזה בנברה בתרי זוזה. עומד היהודי מתוך שכל וגם מתוך בדיחה באותם מצרים ואומר לקדוש ברוך הוא, עילת העילות וסיבת הסיבות, זה החג הגדול של האמונה. זה החג שאדם יודע בידיעה ברורה, אף אחד לא יכול לפגוע בך. אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אלא אם כן מכריזים מלמעלה. רבותיי, היהודים עמדו ואמרו, והיא שעמדה על אבותינו ולנו שלא אחד בלבד, עמד עלינו לחלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצאנו מידם. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אני ולא מלאך, אני ולא שליח, אני ולא שרף. בכל ההגדה תחפשו בכל הכיוונים, לא תמצאו פעם אחת את שמו של משה רבנו. אבל משה רבנו, הוא הוציא אותנו ממצרים. משה רבנו עמד בקריאת ים סוף, משה רבנו נתן מכות, משה רבנו התרה בפרעה, משה רבנו דיבר עם עם ישראל, משה רבנו ניהל וניצח את כל המערכת הזאת. אבל לא, ההגדה מדברת על אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא. אין כאן בני אדם, רק השם יתברך. והמציאות הזו שאדם צריך לדעת בלילה הקדוש הזה, להכניס לעצמו לרמה חברה ושסה גידיו, שאין עוד מלבדו. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מורכבת. מלחמת העולם השלישית פרצה. אף אחד לא יכול לדעת מה עתיד לקרות, מה עתיד לילד יום, מה יקרה עוד רגע אחד. אף אחד לא יכול לדעת. אבל כולנו יודעים שזו מציאות רגישה מאוד בעולם. תמיד היה תחושה בעולם שיש נאטו ויש את הדוד סם מארצות הברית, יש את ארצות הברית שהיא עושה סדר בעולם. הייתה תחושה בעולם שהנה, אוקראינה אמרה אנחנו חלק מנאטו, ופוטין מתנגד לכך. איך שפוטין אמר, אין בעיה, אני הולך לתקוף באוקראינה, כולם היו בטוחים. 10 דקות ואין רוסיה. 10 דקות וביידן מביא את כל צבא ארצות הברית, ואין יותר רוסיה, לוקחים את כל כוחות נאטו, מעלימים את רוסיה. ומה קרה? שום דבר. הנה, עוברים כמעט 40 יום, ונשחטים אנשים, ונטבחים אנשים. ועומדת ארצות הברית מהצד. לכאורה, השומר העולמי עומד מהצד, לא יודע, אולי ביידן נרדם, אבל כולם עומדים מהצד ולא עושים שום דבר. מה זה אומר דבר כזה? פתאום קולט העולם כולו, יש מלחמה בינלאומית. ארצות הברית מעודדת שאנשים יהיו תחתיו של נאטו, שכולם יהיו מאוחדים. וכמובן מענישים את רוסיה, תשמעו, לא יהיה לכם יותר מקדונלדס, תשמעו, אנחנו לא נקנה לכם גז, אחר כך מחליטים כן לקנות מהם גז, אנחנו נבטל לכם את כרטיסי האשראי. צוחק פוטין, אתם צוחקים עליי. אני בינתיים משמיד עולם שלם, אתם עומדים מהצד. מה זה אומר לכל האנשים בעולם? מה זה אומר לארצות ערב? מה זה אומר לאויבים של עם ישראל? זה אומר דבר אחד, שבאמת, בינינו בשר ודם, אף אחד לא יכול להגן עלינו. לאף אחד באמת לא אכפת. מדינות שלמות, מעצמות, ענקיות, עסוקים בצרות של עצמם, בכלכלה של עצמם, בביטחון של עצמם, באזרחים של עצמם, בבחירות של הזמן, ברטינג של עצמם, במחלות של עצמם. אז רגע, אז מי יש לעם ישראל להישען? והקדוש ברוך הוא מוביל את עם ישראל למציאות, שמי שמסתכל למה שקורה בעולם, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב,
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יעמדו. אין עם לבדד ישכון, תודה רבה, ובגאון לא התחשב. העם הזה נמצא לבד. אין עם לבדד ישכון. אם עם ישראל חי לבד, הוא יחיה. ובגויים לא התחשב. אם ננסה להיות כמו הגויים, ונאמר לעצמנו, טוב, אלה יצילו אותנו, וארצות הברית תציל אותנו, ויש לנו ראש ממשלה חליפי שמתעסק בהון בחוץ, הוא גם יעזור לנו, וגם ראש הממשלה יעזור לנו, ואלה יעזרו לנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לראות איך יעזרו לכם. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש אמו עד עלות השחר. מה שכותב על יעקב, אבינו מעשה אבות סימן לבנים, מדובר על הגאולה של עם ישראל. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש אמו. אומר הנביא צפניה, הכרתי חוצותם, אמרתי אך תקרי אותי, תקחי מוסר, שאני מעורר את כל העולם ונותן מכות בעולם, כמו שמביא הר"ן, לפעמים בכדי לעורר את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מרעיש את העולמות כולם, בשביל שעם ישראל ייקחו מוסר, יראו ויראו, בכדי שהדברים האלה לא יגיעו חליל על עם ישראל. אבל אז, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש אמו עד עלות השחר. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה, חכם, רשע, תם ואחד שאינו יודע לשאול. רשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? אתם הדתיים, אתם עובדי התורה. איזה עבודה מטורפת. לקחת את האלוקים של מצרים ולשרוף אותם? אנשים מנסים להבין מה זה, נתן לכם דוגמה. זה לא אלוקים בארצות הברית, אבל יש לזה ערך גדול. ארצות הברית יש לה סמל של נשר, ויש גם את דגל ארצות הברית. תארו לכם שיבוא משה רבנו, יוציא את עם ישראל מגלות אמריקה, ואז הוא יגיד לכולם, אתם ביום העצמאות של אמריקה, תלכו לבית הלבן, ותעשו על האש את הנשר, תזכרו את הפסל של אמריקה, תשרפו אותו, ותשרפו את דגל אמריקה. אפילו אמרתי את זה עכשיו באינטרנט, אנשים ירימו גבה. איך אתה מעיז להגיד דבר כזה? זה רק בשביל לתת את התחושה להסביר מה היהודים עשו. דגל אמריקה זה לא אלוקות. הנשר של אמריקה זה לא אלוקות. אבל גם הזכרתי את זה על מבטא שפתיי, כל מי ששמע את זה רעד בבת אחת. יבוא היהודי ויגיד לו הקדוש ברוך הוא, קח את האלוקים של מצרים ותשרוף אותו. על הדשא בבית הלבן, שמה מול מצרים, תגמור להם את הצורה. עכשיו יהודים מת מפחד, אולי אני אחתוך אותו דק דק, יחשבו שאני אוכל איזה משהו אחר, לא, עצם לא תשברו בו. טוב, אולי אני אעשה אותו בתוך סיר, אני אבשל אותו עם כופתאות, עם קנה דלך. לא, אתה על האש, יריחו את זה קילומטרים. טוב, אז אולי אחר כך אני אקח את העצמות, ואני אחתוך את העצמות דק דק. לא, עצם לא תשברו בו, שכולם יראו את זה. ועמד היהודי וקשר את הכבש על קרעי המיטה. והרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? אתם כל כך פנאטים, כל כך קיצוניים. אין לכם איזו מצווה אחרת לעשות? תאר לך שהקדוש ברוך הוא היה מצווה את עם ישראל, אתם יודעים מה, אז יאללה, אז תדליקו נרות שבת. כל אישה ובת מדליקים נרות שבת. תעשו מעשרות, למרות שלא צריך בחוץ לארץ. תעשו איזו מצווה אחרת, בסדר? תעשו הבדלה. תעשו כיבוד הורים. לא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לבחון אתכם. אם אתם הולכים איתי בעיניים עצומות, או שאתם מפקפקים באמונה. לכן מתחילה ההגדה על אברהם אבינו, ארמי עובד אבי. בתחילה היו אבותינו עבודי עבודה זרה. מביא הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, שעומד אברהם אבינו ושואל שאלות, מי ברא את העולם? מי גרם שיש שמש שזורחת במזרח ושוקעת במערב? מי עשה את כל הגלקסיות, את הכוכבים? וכיוון שהציץ אליו בעל הבירה, מציץ אליו הקדוש ברוך הוא, עומד אברהם אבינו ומספר את האלוקות, וכל העולם נלחם נגדו. ומי שלא היה בטוח, לא זכה להיות חלק מאברהם אבינו. אברהם אבינו, ממנו אנחנו מתחילים את הכוח שלנו. זה מראה את המבחן האמיתי של כל יהודי ויהודי. יש כלל שאומר, אין אב מנחיל שקר לבניו.
אבא שלנו עשה ליל הסדר. אבא של אבא עשה ליל הסדר. סבא של אבא עשה ליל הסדר. ואבא של אבא, של אבא, של אבא, כולם היו עושים ליל הסדר, עד ליל הסדר עצמו. לפני 3,300 שנה. והאבא אומר לבן שלו, הגעת לבנך, אבני, בני, יקירי, אני שמעתי מאבא של אבא שלי שיצאתי ממצרים עכשיו. דרך אגב, זה לא הרבה זמן. למה זה לא הרבה זמן? בוא נעשה חשבון. אתה זוכר את אבא שלך? כן. ואתה זוכר את סבא שלך? כן, אני אישית זוכר את סבא שלי, עליו השלום. ותגיד לי שאתה ישבת עם סבא שלך בשולחן ליל הסדר, אז סבא שלך, שאתה ישבת איתו, זכר את אבא שלו? התשובה היא כן. והוא גם זכר וראה פיזית את סבא שלו? התשובה היא כן. אז בוא רגע נעשה חשבון. אני נמצא בשנות ה-2020, 2020. ואני זוכר שישבתי עם סבא שלי בליל הסדר. וסבא שלי סיפר לי מה שהוא שמע מאבא שלו, ומה שהוא שמע מסבא שלו, אבל לא משמוע, הוא ראה את סבא שלו, כי סבא שלו ישב איתו בליל הסדר. אז כמה שנים אני זוכר מהעבר, אם היד הזו, יד ימין שלי, מראה את העבר, כמה שנים אני זוכר את המעבר? סבא שלי נולד ב-1900. וסבא שלי ישב יחד עם אבא שלו, וישב יחד עם סבא שלו. וסבא שלו נולד ב-1780, 1770. זאת אומרת, לסבא היה זיכרון של 100 יום, כמעט 150, 200 שנה לאחור. וגם אני יושב עם הבנים שלי, ועם הנכדים שלי, והנכד שלי יכול להגיד לנכד שלו, אני ישבתי עם סבא, ישבתי עם סבא משה. וסבא סיפר לי מה שהוא ראה את סבא שלו, שראה את סבא שלו, שאמר לו שיצא ממצרים. פתאום אתה מגלה שמימין ומשמאל אתה מעביר מסורת של סדר גודל של בין 300 ל-350 שנה. באותו ליל הסדר. אתה מעביר מסורת של 350 שנה, זה מרוץ הלפיד. זאת אומרת, אנחנו צריכים רק 10 אנשים, שפזורים אחד עם השני כל 150 שנה, מאז יציאת מצרים זה 3,000 שנה, ושימו לב, כי בליל הסדר, הנה יושב פה הרב סגי, יגיד לך, ישבתי בליל הסדר עם סבא שלי, נכון או לא? ישבתי עם סבא שלי. וסבא שלי סיפר לי בעיניים שהוא ראה את אבא שלו בליל הסדר, והוא ראה את סבא שלו בליל הסדר. עוד לא דיברתי על זה שהסבא שלו כבר סיפר לו על הסבא שלו. דיברתי על אנשים שראית בעיניים. פתאום אתה מגלה שמספיק 10 דורות שלא יתבלבלו, ויצליחו להעביר את המסורת שהם קיבלו מהדורות הקודמים אל הדורות הבאים, וככה המסורת עוברת מאב לבן, מאב לבן. אבל יש כלל. מאיפה אני יודע? אולי הוא עובד עליי? לא, יש כלל. אין אב מנחיל שקר לבניו. חמי שיהיה בריא, יהודי מבוגר, וחשבתי כדרכם, הוא היה גר במרכז, בשרון, הוא היה גר בנתניה ועבר לגור בירושלים, וחיפשתי לו עבודה בירושלים. אז אמרתי, אולי נעזור לפתוח איזה עסק. באחת השכונות בירושלים ראיתי חנות להשכרה, ומחיר הוגן, מקום מרכזי. טוב, מה נעשה בחנות הזאת? אולי מזון? אין מה לעשות מזון. מול יש חנות פלאבל, בצד שמאל יש חנות פיצה, שני סופרים גדולים. לא צריך. אולי חנות טמבור, יש חנות טמבור ליד, וגם חמי לא בקיא בזה. עברתי והסתכלתי, הסתובבתי, יש שם בית כנסת חניכי הישיבות, שאלתי אותם, מה חסר לכם? אמרו לי, חסר לנו בשכונה הזאת ספרי קודש. טוב. התקשרתי לחבר שיש לו
רשת חנויות ספרי קודש. ושאלתי אותו, מה אתה אומר? שווה לפתוח חנות ספרי קודש בשכונה הזאת? אמר לי, לא, לא כדאי, זה לא, לא כלכלי, זה לא רווחי, זה גם קשה מאוד, זה לא בשבילך. טוב, בסדר. מה עוד אפשר לפתוח? שאלתי שם את האבריחים, אמרו לי, חנות אופניים, אנחנו צריכים אופניים, אנחנו עושים לעיר. התקשרתי לחבר שיש לו חנות אופניים, שאלתי אותו, תגיד לי, מה אתה אומר, שווה לפתוח חנות אופניים? אמר לי, לא, לא כדאי, זה קשה מאוד, וזה, זה לא בשבילך. אמרתי, רגע, אני לא מבין. אתה, יש לך בעצמך חנות אופניים. תוך כדי שדיברת איתי, פתחת עוד סניף. אתה בעצמך, יש לך רשת של ספרים. תוך כדי שדיברת איתי, פתחת עוד סניף. תגיד לי את האמת, כדאי או לא כדאי. זה דבר שאף פעם אדם לא יכול לדעת. אדם לא יודע. למה? כי בעל אומנות, אז הוא מרגיש קצת קנאה מבעל אומנות זה. אדם פתח מאפייה. ובעל מאפייה אחרת, פותח לידו אותה מאפייה, אותו סגנון של מאפייה, צריך הרבה ביטחון ואמונה, צריך הרבה גדלות נפש בשביל לפרגן של מי לידך. כך היה חפץ חיים, כך היו צדיקים אחרים, שתמיד פרגנו, לדעו שאין אדם נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כמלונימה. אף אחד לא יגע לך בשום פרנסה. אבל בעל חנות האופניים הזה, אם הבן שלו ישאל אותו, אבא, מה אתה אומר? כדאי לי להקים חנות אופניים? כדאי לי לפתוח? אבא יגיד לו את האמת. אבא יכול להגיד לו, כדאי לך. אבא יכול להגיד לו, לא כדאי לך. אבא יכול להגיד לו, תשמע, מה בשבילך להקים חנות אופניים? בוא, תשב בישיבה, תלמד תורה, תשקיע בתורה, תתגדל. יש דברים יותר מחנות אופניים. אבל כלל יהיה נקוט בידך, אין אב מנחיל שקר לבניו. מה שאבא יגיד לבן שלו, הוא יגיד לו את האמת. אם זה רווחי, הוא יגיד לו זה רווחי. אם זה, הוא יפסיד בזה, הוא יגיד לו אני אפסיד בזה. אבל עצה של אבא היא עצה אמיתית. אמירה של אבא היא אמירה אמיתית. אם יבוא הבן וישאל את אבא שלו, אבא, שווה לפתוח חנות ספרים. יכול להגיד לו כן, יכול להגיד לו לא, יכול להגיד לו, מה, מה זה בשבילך? עזוב, תהיה אתה בעצמך ספר מהלך, תהיה תלמיד חכם, תהיה ספר תורה מהלך. זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. אבל אב לא יגיד שקר לבניו. לא יכול להיות שישב איתי בליל הסדר. אני אשב, אני אספר לבניי שראיתי את סבא שלי, שראה את אבא שלו, שראה את סבא שלו, והם מביאים לי מסורת משנת 1750-1770. והוא מספר הסבא הזה, שהוא גם ראה את אבא שלו, והוא ראה את סבא שלו, זה הסבא של סבא שלי. והם היו מוכנים למסור נפשם על הפסח, על כשרות לפסח. היו מוכנים לעשות הכל בכדי חלילה לא לחטוא. והיו מקומות שהיו מסירות נפש. באירופה היו עושים לפעמים פרעות ביהודים. היו עלילות דם, שהעלילו עלילות. כנגד היהודים. היו פעמים שבארצות ערב, שהערבים ראו שהיהודים לא עושים את המסחר כמעט 8 ימים, 7 ימים, 8 ימים, 9 ימים. וגם לפני הפסח, לא היו קונים, ויש כאלה שהיו מחמירים עוד קצת. היו, הערבים אומרים, מה קרה ליהודים? אולי חורשים עלינו רעה? אולי יש איזה עניינים? הרבה מסירות נפש הייתה ליהודים. הם עשו נפש. על שמירת החג, על שמירת הקדושה. אני אסיים בסיפור שסיפרתי אותו לפני כחודשיים בעניין אחר. אבל הסיפור הזה הוא יסודי מאוד בפסח. הרבי אדמו"ר יקותיאל הלברשטיין, אדמו"ר מצאנז, זכותו יגן עלינו, יהודה יקותיאל הלברשטיין, זכותו יגן עלינו, אמן. י"ז באלול תרצ"ט, שפרצה מלחמת העולם השנייה, הגיעו הגרמנים והמקומיים ורצחו את הקהילה ושרפו את בתי הכנסת ורצחו את בנו ואת אשתו ואת ביתו, ולאט לאט הוא מאבד את אשתו ואת 11 ילדיו ואת הוריו ואחיו ואחיותיו, דודיו וחתנה, כל מי שהיה, כולם נהרגים.
השואה כפשוטה, שואה נוראה. הוא שורד את אושוויץ. ובסוף סוף המלחמה הוא מגיע למקום, קוראים אותו מהלסטרוף. שם עובד הרבי מצאנז יחד עם אסירים יהודים לטובת הגרמנים בבנייה של דטקים. דטק זה ראשי תיבות דיר תת קרקעי. הגרמנים רצו להגן על המטוסים שלהם, והיה שם איזה צל הר, שאמרו לאסירים היהודים לחצוב בהר ולעשות אולמות, דטקים, הנגרים, בכדי להגן על המטוסים שלהם, בתוך הסלע, עבודת פרך. והם חוצבים בסלע, בידיים זבות דם, והרבה אנשים מתו תוך כדי חציבה. עבודת פרך. אני אקח אדם, לא שהוא לא אכל כלום כל היום, אקח אדם בריא, אתן לו טוריה, כאן בבוכרים, אני אגיד, תשמע, תחפור בור, כי צריך לטעת פה עץ זית, צריך להכניס פה איזה עמוד חשמל. אחרי שעה, שעתיים, הוא אומר, אני לא מסוגל, זה קשה מאוד לחפור. ולחצוב, הם חוצבים, ומכים בהם הגרמנים, והם מתים על העבודה הנוראה הזאת. והקהל הקדוש יודע מה זה בדיחות שחורות. לפעמים מרוב צער, אנשים מתבטחים עם עצמם, מתבטחים עם החברים שלהם. ועל מי יש להתבטח, לצחוק? על הרבי מצאנז. שבועיים, שלושה לפני ליל הסדר, באים ליצנים, אסירים יהודים, באים לרב ואומרים לו, הרבי, מה? והוא, על כל שאלה ששואלים אותו, מי שראה את הפנים שלו, מסתכל עליהם בפני מלאך, ואומר להם, כן, בנייך, אני יכול לעזור לכם. הרבי, מה נאכל בליל הסדר? בדיוק אותם שאלות מעצבנות, מי שזוכר. שאותם אלה שהתערבו על הלל הזקן, מי כאן הלל, מי כאן הלל, והלל לא איבד את העשתונות שלו, לא איבד את הסבלנות שלו. הרבה, כן, מה נאכל בליל הסדר? וזו הייתה בדיחה, פשוט, שמה יאכלו? לא יאכלו כלום. אולי יאכלו תפוחי אדמה, אולי. מרור יש להם כל השנה. יין אין להם. מה נאכל בליל הסדר? הרבה מצאנז מסתכל ואומר להם, בניי אהובים, אנחנו בעזרת השם נאכל מצות. זה הפך בדיחה במהלסטרוף. מגיעים אחד לשני ואומרים, אתם יודעים מה הרבי אמר? מה? שנאכל מצות. וכולם צוחקים, איך נאכל מצות? יפתחו שערי שמיים, ירדו מצות? איך נאכל מצות? איך נאכל מצות? אחרי 24 שעות, שוב פעם באים לצנים אחרים, וכולם מתקרקרים, כולם מתגלגלים מצחוק. הרבי, מה? ומסכנים היהודים האלה. איבדו את הנשים שלהם, איבדו את הילדים שלהם, הם לבד, אסירים. הרבי, מה? מה נאכל בליל הסדר? והרבי מסתכל עליהם עוד 10 ימים, מתקדש החג, בניי אהוביי, אנחנו בעזרת השם נאכל מצות. וכולם צוחקים. עוד שבוע ליל הסדר, הרבי, מה נאכל בליל הסדר? אנחנו נאכל מצות. תלמידו הרב אגר, מאוד כאב לו הביזיון שעושים לרבי מצאנז. הוא בא לרב ואמר לו, הרב, אתה לא רואה שהם צוחקים עליך? אתה לא רואה שהפכת להיות ללעג ולכנס וכולם צוחקים עליך ומספרים את מה שאתה אומר שנאכל בליל הסדר מצות? הרב, אתה לא מבין שזה לא ריאלי שנאכל מצות? הרבי מצאנז אומר לו, בני אהובי, הרב אגר, אנחנו נאכל מצות. בשלב מסוים, הרב אגר לא יכל לשמוע יותר את הרבי מצאנז. הוא ראה שצוחקים עליו. עוד 48 שעות ליל הסדר, והליצנים מגיעים כולם ביחד. הרבי! כן, בניי, מה נאכל? אנחנו נאכל בעזרת השם מצות. 24 שעות ליל בדיקת חמץ. במהלסטרוף לא צריך לבדוק חמץ. כי אם היה גרגר של חמץ, מרוב רעב היו טורפים אותו. אבל הרבי מצאנז עם נר קטן, נכנס מתחת לדרגשים, מטפס בסדקים ובחורים, ומתאמץ שעות ארוכות לחפש חמץ. האסירים הולכים אחריו,
עוד 20 שעות ליל הסדר. הרבה, כן בניי, מה נאכל מחר בליל הסדר? אנחנו בעזרת השם נאכל מצות. הרב אגר לא יכל לשמוע את זה יותר. הם צוחקים על הרב. ואיך אומרים בערבית, על הבכתי, על המזל הלא טוב שלהם. לא רק שלא אכלו מצות. באותו לילה של ליל י' בניסן, תש"ה, מהלסדוף, גרמניה, מחנה של אסירים נוראים שעוסקים בחציבה של דתקים, לא רק שלא היה סיכוי שאוכלו מצות, באותו לילה הייתה הרעשה כבדה של בעלות הברית. מטוסים שמפציצים, שהנמיכו גיחה, התחילו להטיל פצצות מימין ומשמאל. הגרמנים הפעילו סירנות, כולם להיכנס לבונקרים. לא שאכפת לגרמנים שימותו יהודים. רק הם פחדו שיהודים ייקחו פנסים, ייקחו איזה נר ויאותתו למטוסים. הנה אנחנו כאן, תפגיזו אותנו. כל הלילה הרעשה. בבוקר, בוקר במהלסדורף זה 4, מסדר אפל. עומדים כולם, רועדים מקור. מגיע גרמני, 4 לפנות בוקר. מורידים את הכובע לכבודו. אתה ואתה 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 קומנדוס איתי ביחד. קומנדו זה קבוצת עבודה. ראש הקומנדו הולך במהירות ליד הגרמני ושואל אותו, רק לא מותר לדבר עם הגרמני. מה הקומנדו צריך לעשות היום? מה המשימות? אומר לו הגרמני שבהרעשה הכבדה הלילה, בעלות הברית פגעו ברכבת מסע. הרכבת התהפכה מהקרונות. שתי משימות יש לנו היום. אחת, לעלות לקרונות ולהוציא את המטען, לפרוק את המטען ולהכניס את המטען לתחנת הרכבת הסמוכה. והמשימה השנייה, להחזיר את הקרונות אל המסילה. כשמגיעים, הם מטפסים על הקרון. הם פותחים למעלה את דלת ההזזה. היהודי הראשון שקופץ פנימה לתוך הקרון לא מאמין למה שעיניו רואות. הקרונות מלאים בשקי חיטה. הרכבת מסע הזו שנסעה מגרמניה, מזרחית למערבית, נסעה שקים שלמים של חיטה. הם מקבלים כוחות שהם לא ידעו מאיפה. עבודה שאמורה לקחת יום שלם, לקחה להם כמעט 3 שעות. הם מעמיסים במהירות את שקי החיטה, זורקים שק לשק לחבר, שמים את זה בתוך תחנת הרכבת, מחזירים את הקרונות אל המסילה בנס. והם שמים את העבודה, וכותב הרב אגר, גנבנו חיטה. גנבנו חיטה בכל מקום שאפשר לגנוב חיטה. תחת הכובע, בתנוך האוזניים, בבגדים, בנעליים, בכל מקום שאפשר לגנוב חיטה. היינו מלאים בחיטה. ושיצאנו, חזרנו יחד עם הגרמני חזרה אל הבלוקים. הגענו לבלוק שלנו, ביחד עם הרבי מצאנז, עוד שעתיים נכנס החג. לקחנו אבנים ותחנו את החיטה לקמח, ואת הקמח בללנו במים לבצק, ואת הבצק שטחנו למצות. ועל התנור במחנה מהלסדורף, ביום י' בניסן, תש"ה, 1945, אפינו מצות, ובליל הסדר ישבנו, בלי אישה ובלי ילדים, בלי משפחה, אבל ישבנו עם הרבי מצאנז. הרבי אמר לנו, השתה אחה מהלסדורף גרמניה, שנה הבאה בירושלים הבנויה. השתה עבדים, היום אנחנו אסירים, אבל ליל הסדר הבא בעזרת השם, נהיה בני חורים. דרך אגב, לא הרבה, עבר הרבה זמן. התפילה הזאת, האמונה הזאת, התקווה הזאת, היא פעלה. היא לא רק פעלה במהלסדורף, היא פעלה בכל העולם. תעשו חשבון, עבר שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, ובלועזית זה השמיני במאי 45. המלחמה נגמרה. והרבי מצאנז מגיע למחנות העקורים, ומתחיל לחתן יהודים. את רווקה ואתה רווק, בוא אני אחתן אתכם. עוד זוג ועוד זוג, והוא בונה את עם ישראל. הוא לא מצליח לעלות לארץ, כי הבריטים סוגרים את שערי הארץ. הוא מגיע לארצות הברית, ושהוא מספר את הסיפור שלו, איש אינו מאמין.
אבל מיד לאחר מכן הוא מגיע לירושלים הבנויה. לא רחוק מכאן שכונת הבוכרים, משכונת הבוכרים הוא מגיע לאזור רחוב סורוצקין, אמרי בינה, זית רענן, שם מקימים את קריית צאנז, הקריה הראשונה של חסידות צאנז אחרי השואה עד היום. משם הוא מגיע לנתניה, ובנתניה הוא מקים את הקהילה הגדולה של צאנז, את החסידות, היום יש גם קהילה בטבריה ובערים נוספות בארץ ישראל. הרבי מצאנז נשא אישה בשנית, ובנו היום הוא ממשיך דרכו, האדמור מצאנז. והעניין הזה הוא עניין אחד. אותה אמונה שהאמנו, השתה אחה, השנה הבאה בירושלים הבנויה, השתה עבדים, השנה אנחנו עבדים, שנה הבאה בני חורים, אין חצי מאמין, אין חצי יהודי. למה? כי אם הטיפ טיפה, אם טיפ טיפה אתה משנה, לא נשאר שום דבר. וזה גם ההלכה בפסח. שער השנה, בכל דיני תערובות, ההלכה, על פי ההלכה, זה בטל ב-60. התערב משהו שלא כשר, התערב חלב בבשר, זה בטל ב-60. אבל בפסח, אם במהלך הפסח, היה סיר גדול, שבישל במהלך הפסח, אוכל כשר לפסח. וחיטה אחת, קטנה, בתוך סיר של 1,000 ליטר, נפלה, הכל לא כשר לפסח. מה קרה? איך זה יכול להיות? בפסח, אפילו ב-1,000 לא בטיל. היה אומר הרב ניסים יגן זצ"ל, קח קופסת שימורים. הלילה הזה זה ליל שימורים, קח קופסת שימורים, רק תעשה חור קטן בקופסת השימורים. טיפה יהיה פתח, טיפה פתח לחיידקים, טיפה פתח למחלות, טיפה פתח לאיזה נוזל שייכנס פנימה או לכלוך שייכנס פנימה. כל הקופסת שימורים, הכל יירקב, הכל... אבל היה פתח קטן. נכון, זה הפתח הקטן הזה. מסופר על הרב ישראל מסלנט, שהיה, אתם יודעים, היום יש בתי מלון שאנשים הולכים להתרווח ולנהנות, אבל בעת הקדומה, בתי מלון, כל פונדק, היה להם חדרי אירוח. אנשים היו הולכים לבתי מלון כי לא היה להם בית. לא היו הולכים לבית מלון שיש בית. האדם היה תקוע בדרך, אין לו איפה לישון. היה הולך לישן באיזה פונדק, בית מלון. ישנים בדרך. אין מכוניות כמו היום. אי אפשר לעשות ביום אחד ירושלים צפת, צפת ירושלים. לא היה דבר כזה. היו צריכים להגיע מירושלים לצפת 3 ימים, 4 ימים, 5 ימים. ובדרך עוצרים בבתי מלון, ישנים שם. כמובן הרבה יותר זול ממה שהיום. הרב ישראל מסלנט היה יהודי אחד, שבאחד הצירים, אחד הדרכים שהיה הולך, תמיד היה אוהב ללכת לפונדקי הזה. היה מגיע לפונדקי הזה, זה היה יהודי פשוט. היהודי הפשוט הזה, היה לו אמונה תמימה, היה תענוג לשבת איתו. הרב ישראל מסלנט היה תמיד עוצר אצלו. פעם אחת שהגיע אליו, לא ימין שזה אותו יהודי בעל אמונה תמימה. היה יושב, אוכל בגילוי ראש, אוכל בלי לברך, בלי נטילת ידיים, מטריס כנגד התורה. הלך ושאל שם אנשים בפונדק, מה קרה לבעל הפונדק? אני זוכר אותו ממש לפני שנה שהייתי כאן, אמר רבי ישראל מסלנט, היה ירא שמיים אמיתי. מה קרה לו פתאום? מטריס. אמר לו אחד האנשים, הגיע לפה כופר גדול. ואמר לפונדקאי שהוא הולך לאכול חזיר. הפונדקאי התמים אמר לו, מה, השתגעת? אתה יהודי? אתה אוכל חזיר, דבר אחר, אתה, איך שתנגוז אתה תמות, תתחשמל, זה דבר נורא מאוד. אלוקים יצעק לך מהשמיים, מהשמיים אתה תשמע צעקה. אמר לו אפיקורוס, מה יקרה לי? אמר, על מה אתה מדבר? אסור לאכול חזיר. והוא היה יהודי כל כך תמים. איך שאתה תאכל את הדבר האחר הזה, תצא בת קול מהשמיים, אתה תתחשמל. יצעק עליך הקדוש ברוך הוא. אמר לו הכופר, אני אראה לך שאני אוכל את הבשר הזה ולא קורה לי כלום. וסיפרו לרבי ישראל מסלנט, ישב הכופר הזה. ואמר לו, אתה מוזמן גם אתה לאכול.
בלי נטילה, בלי ברכה, בלי כלום, ודאי שזה לא צריך, והתחיל לאכול את הבשר הטרף הזה. גמר ואמר לו, ואני עושה גם את כל העבירות של שלי אדמות, ולא קורה לי כלום, ואין השגחה, ודיבר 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 בצורה נוראה. ואמרו לו, רבי ישראל, מי שהגיע אליו הכופר הזה, הוא כבר הפסיק להיות ירא שמיים. ממש. נהיה כמו. לא ברמה שלו, אבל הנה הוא אוכל בגילוי ראש, ומתריס כנגד התורה. יצא רבי ישראל, שמע את הדברים, התיישב ליד הפונדקאי, שהוא מאוד אהב אותו. שאל אותו, מה שלומך? איך אתה מרגיש? איך הפרנסה? איך השחר? איך מה שאתה צריך לשלם לפריץ? כן, הכל בסדר. מה שלום הילדים? עוד לא אמר לו, מה שלום הילדים? בדיוק הגיעה ילדה של אותו פונדקאי. אבא, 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 כן. קיבלנו תעודות היום בבית ספר. אפשר לראות את התעודה? והוא אומר לרבי ישראל, יש לי ילדה, כלילת המעלות, ברוך השם, יש לה ציונים טובים, אפשר גם לראות את התעודה? הוא מסתכל על התעודה, חשבון 100, כל הכבוד. מחשבים, אז לא המחשבים, סליחה. היסטוריה 100, חליל מנגנת 100, יפה מאוד. רבי ישראל קרא, האבא שמח כל כך, נשק את ביתו, בירך אותה. אמר לו, רבי ישראל, אני יכול שתנגני לי בבקשה בחליל, אני אראה שמה שכתוב בתעודה באמת נכון? אמרה לו, מה, אתה לא מאמין? לא, אני רוצה לדעת שבאמת מה שכתוב בתעודה זה שאת יודעת לנגן בחליל. אז אולי תחיל להביא את החליל, אמר, אני רוצה להיות בטוח שאת יודעת לנגן בחליל. אמרה לאבא של האבא, אני לא יודעת מי זה החבר שלך הרב הזה. כתוב בתעודה שאני יודעת לנגן בחליל, אני לא צריכה לכל אחד להראות שאני יודעת לנגן בחליל. אמר הרב ישראל, אני לא מסכים איתך. האבא הסתכל על רבי ישראל מסלנט ואמר לו, הרב, מה אתה חושב? כל אחד שהוא כופר ולא מאמין שהבת שלי יודעת לנגן בחליל, היא צריכה עכשיו לנגן לכל האנשים שירצו? אמר לו רבי ישראל מסלן, תשמעו אוזניך מה שפיך דובר. הקדוש ברוך הוא ביום פסח הוציא את עם ישראל ממצרים. הקדוש ברוך הוא התגלה עלינו בענן, נתן עצרת הדיברות. הראה את כוחו ואת עוצמתו, הראה את התעודה שלו. בשביל כל כופר שיבוא אליך פה לפונדק, ייקח פרוסה עם בשר טרף ואומר לך, אם אלוקים לא מרשה, אז שהוא יתגלה עכשיו אליי. נראה לך שהקדוש ברוך הוא יתגלה לכל כופר? אלוקים יתגלה לאנושות. והראה לכולם מי האלוקים. אמר הפונדקאי, הרב אתה צודק. הכופר הזה שבר אותי, אבל אתה צודק. השם לא היה צריך להראות, הפוך. אם אדם היה עושה מצווה ובמקום נהיה מיליונר, או אדם היה עושה עבירה ומתחשמל ונענש, לא היה בעולם הזה צדיקים ורשעים. היה בעולם הזה חכמים וטיפשים. חכם היה עושה מצוות כי זה כלכלי ורווחי, טיפש היה עושה פעם אחת עבירה ומבין את הרמז. הקדוש ברוך הוא מחפש כלכלנים, הקדוש ברוך הוא מחפש צדיקים אמיתיים, וזה הסתר הפנים. עומד היהודי בלילה הקדוש שאנחנו עומדים להיכנס אליו בליל פסח, עומד כבר עם ועדה, מעביר את המסורת, והגדת לבנך ולבן בנך את כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה, ומראה לעולם כולו את המסורת העצומה, את העברת הלפיד באמונה הגדולה של עם ישראל. צריך להגיע למישהו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, שנזכה בעזרת השם לשנה טובה, לכתיבה וחתימה טובה. זה גם הזמן לומר לאנשים, עם ישראל, יש הרבה יהודים שהמצב שלהם קשה. לא יכול להיות, אנחנו אומרים, שכל דכפין יתה ויכול. דכפין זה מי שרעב, שכל דצריך, מי שצריך, יתה ויפסח, יתכנסו, וזה לא נכון. אתה מכניס את כולם. מי שזקוק, והרבה פעמים יש לך שכנים שלא יודעים, שהם מתביישים לבקש. יש הרבה פעמים עניים גדולים מאוד, שאפילו הארגונים של החסד לא מכירים אותם.
יש ארגונים של חסד והכל, באים אליהם משפחות, מבקשים, אבל יש הרבה פעמים עניים גדולים שלא, אף אחד לא יודע מהם בכלל. אף אחד לא יודע מהם. זו הקריאה שאני קורא לכל אחד ואחד. להסתכל בבניין שלו, להסתכל בשכנים שלו, אתה מעמיס עגלה, תחשוב גם על האנשים לידך. יהי רצון שהחסד הזה יגן עלינו, אמן ואמן. תודה רבה.